שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום כל מה שרציתם לדעת על 2025. סך הכל זה דבר די פשוט. כתבתי 25 20 פעמים. יש פה 20-25. אתם רואים? אתם יכולים לספור, תספרו כמה פעמים 25 רשום פה. 20. יש פה 20-25. 20-25. נכון יש 20? לא טעיתי? אם טעיתי זה פדיחות. עכשיו כל מה שרציתם לדעת על 2025. לקחתי דף, כתבתי 25, אחרי זה כתבתי עוד פעם 25, אחרי זה כתבתי עוד פעם 25, כך עשיתי 20 פעמים. יש פה 20-25. זה כל מה שרציתם לדעת על 2025. מה שלא ידעתם על 2025. סך הכל אם יש לך עט ודף, אז אתה יכול ליצור עולמות שלמים. זה נראה אותו דבר ככה וככה, נכון? או שזה 52? זה 25 או 52? תראו את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, זה מה שחשוב באמת. עזבו, 20, 25, בלבלבל, קשקושים, בלבלבלבל. תראו את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, זה הדבר הכי חשוב בחיים שלי. אין לי חיים. זה הדבר היחיד, אני יושב ועושה רפרש ורואה איך זה עולה. אתם רוצים שאני אהיה שמח ומאושר, אז תנו לי עוד צפיות כל יום לסרטון עם הכי הרבה צפיות. זה הדבר היחיד שעושה לי טוב בחיים העלובים שלי. אני בן 40 וגר עם ההורים ועושה סרטונים מפגרים עם נייר ועט ו-20-25 ודברים מטומטמים. אני בן אדם מסכן, החיים שלי עצובים. רק הדבר היחיד שעושה אותי שמח זה הסרטון עם הכי הרבה צפיות שמקבל צפיות. אז בבקשה, אני פונה אל הלב שלכם, תיכנסו לסרטון עם הכי הרבה צפיות עכשיו ותראו אותו כל יום. כל יום זה מוסיף עוד צפייה. גם אם ראיתם בעבר, תצפו שוב, זה מוסיף עוד צפייה. ותשתפו, בבקשה, אני מבקש מכם. אין לי משהו אחר בחיים, אין לי בת זוג, אין לי חברים. הדבר היחיד שיש לי זה יוטיוב, ואני חייב שיהיה לי את הסרטון עם הכי הרבה צפיות. אחרת החיים שלי זה כישלון. אתם רוצים שהחיים שלי יהיו כישלון? אני חייב את זה. זה הדרך היחידה שלי להצליח, לעשות משהו בחיים. משהו טוב שיקרה, שיהיה לי את הסרטון עם הכי הרבה צפיות. אני חייב את זה. בבקשה, תצילו אותי. תצילו אותי. אין לי כלום. אין לי כלום. אני חייב את זה, אני חייב צפיות לסרטון עם אחר בצפיות, חייב להגיע למיליון, חייב. אני כבר זקן, כבר בן 40. אני מקווה שאני אצליח לראות במהלך חיי שאני מגיע לפחות למיליון צפיות. אחרי המיליון כבר נדבר הלאה, זה יהיה יותר קל להשיגות צפיות. אבל בבקשה, תנו לי את המיליון הזה, בבקשה, בבקשה. תיכנסו עכשיו. בבקשה. אין לי הרבה בחיים.